אם אתה יורד לקיבוץ תורה, אתה רואה שם דונמים דונמים של צינורות פלסטיק כאלה ועצות מבעבעות שם. זה התחיל מפה, פה זה המקום הראשון שהיה. תחלת שנות ה-70, פרופסור עמוס ריצ'מונד בא ואמר את הדבר הבא: עצות יש להם כושר פוטוסינתטי הרבה יותר גבוה מאשר צמחים עילאיים. למה לא לקחת ולהתחיל לגדל עצות כמקור לביומסה, או לייצר כל מיני מוצרים מהעצות, כמו שמייצרים מצמחים? אבל צריך לפתח טכנולוגיה לגדל עצות. והתחילו פה על הגג לגדל עצות בתוך בריכות בהתחלת שנות ה-70. יותר מאוחר העביר מכאן למכון לחקר המדבר. לשדה בוקר. לשדה בוקר. שם שני סטודנטים שלו היו, זה פרופסור אביגד וונשק ופרופסור סמי בוסיבה. הם פיתחו טכנולוגיה לגדל עצות להפקת פיגמנט פיקוציאנין, שמשמש להאכלה של כל מיני סרטנים למיניהם לקבל את הצבע האדום. שני סטודנטים שהמשיכו את העבודה הזאת, ופרופסור שושנה ארד שעבדה פה גם כן תקופה מסוימת. כל אלה תלמידים של עמוס ריצ'מונד שהמשיכו את הרעיון לגדל עצות. יותר מאוחר היה פה דוקטור אפרים כהן, זכרונו לברכה, שעבד פה גם כן, ובזמנו שהמתקן הזה היה בנוי, היו פה צינורות פלסטיק, צינורות פלסטיק עם CO2 מבעבע שמגדל את העצות. מה שנשאר זה השלד של המבנה, זה לא קיים יותר.